שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-12 לחודש, יום חמישי. והיום הזה מתחיל עם בוקר שיכול להיות האמת קצת מעצבן. קצת כמו תחושה שיש לנו מסטיק שכבר אין לו טעם בפה ואנחנו מתים להיפטר ממנו, או כמו איזשהו צום מיצים שמה זה בא לנו כבר לסיים איתו ולדחוף לפה איזה פרי עסיסי ככה, להרגיש את הבשר שלו ואת העסיס שלו מתפרץ לנו לתוך הפה. בקיצור, יש הרבה זיכוך בשמיים, אנחנו עברנו איזשהו תהליך של זיכוך בימים האחרונים ודי, כבר בא לנו להיפטר מזה, בא לנו כבר ללכת הלאה. אבל החדשות הטובות הן שהנה אוטוטו זה קורה כבר בצהריים, הירח עובר לקשת עם אנרגיה הרבה יותר פתוחה, הרבה יותר אופטימית, הרבה יותר נינוחה, קצת לצאת מתוך הבפנוחה הזה החוצה, ואנחנו באמת מקבלים הרבה אנרגיה יחד עם היציאה הזאת לתוך קשת. חשוב היום שאנחנו נספיק לקדם דברים לפני שהשבוע נגמר, ובאמת יש לנו אפשרות נהדרת לעשות את זה עם הזווית הטובה של הירח לדרקונים. ואם אנחנו נהיה יעילים, היקום יחזיר לנו ואנחנו באמת נוכל להגיע להתקדמות יפה. שוב אני מזכיר שבגלל שאנחנו עומדים בתחילתו של מחזור הירח, כל מה שאתם עושים עכשיו נרשם ואלך איתכם בירח הקרוב. אז האנרגיות שאתם משדרים החוצה היום, שימו לב טוב טוב על איזה גל אתם משדרים. שדרו כהלכה, נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.